הוא מגדיל ומקטין חזה, מנתח אף ואף אפיים, שואב שומן, מותח פנים בצוואר, מבליץ שפתיים ומשתיל שיער. הוא עושה הכל, למרות שהוא לא מומחה בכירורגיה פלסטית. הוא עושה הכל, למרות שהוא לא מומחה בכירורגיה פלסטית. הוא עושה הכל, למרות שהוא לא מומחה בכירורגיה פלסטית. שקר, לשון הרע. עשרות מיליונים שולחים לאיבוד על מנת להאדיר את כנופיית כלבוטק ותרבות הרפי. ביזוי רופאים מומחים, הצגתם באור נלעג, בורות, הצגת תמונה מעוותת, הסתרת האמת מהציבור. אין התמחות של כירורגיה אסתטית בישראל. אין התמחות של כירורגיה אסתטית בישראל. אין התמחות של כירורגיה אסתטית בישראל. וכל מי שכותב על עצמו כירורג אסתטי או רופא אסתטי, הוא למעשה מתחזה ומוליך שולל את המטופלים. כל שנה מוגשות 2,000 תביעות נגד מומחים לכירורגיה פלסטית, המתחזים למומחים לכירורגיה אסתטית. ועכשיו יש לנו הצעה למחוקק. מדוע למשל לא לקבוע בפשטות כי רק למומחה מורשה עם תעודה, למומחה מורשה עם תעודה, למומחה מורשה עם תעודה מותר לנתח בבית חולים פרטי כאשר הניתוח הוא פרטי ומשולם על ידי המנותח? שאלה, ואלה עיקרי תגובתה לממצאי כלבוטק. התחקיר אודות מרשי הוא אוסף של רכילויות וטענות סרק, תוך גילוי בורות מבישה בתחום, תוך גילוי בורות מבישה בתחום, תוך גילוי בורות מבישה בתחום. חומר למחשבה.